ההיגיון גזר לשווא, הפחד הסך נחתם דיננו, חשבון המלחמות הסב ירק מבוז אל מול פנינו. פלדה אנגלית ושרבים צבחו אתכם נחרי הברך, ולנו רק מניין הרובים. אבל עברנו את הדרך, מכבול מזרח שטפה המון, מכבול דרום עלתה מצרים, צפון וים בכל המון סגרו את מעגל הצייד. בשד נתנו רגלנו אל עלי גחון, זחלנו הרע ועל גבינו אך נופל. אבל עברנו את הדרך, עורף עית על כפהים, ראו ראו לידת ממלכת את הגדודים העבריים, טרפו ולא עמדו מלכת, כי בתום עמל חריש עמוק עמים הם תחת אל ופרח, לא יסיגם כל שיר וצחוק שכן עברו הם את הדרך. לחם הקם וחי נסעו הם לא הלל וחתר, לחם נתנו הם שי את 40 הקילומטר, את 40 הפרסה עקובות מקרב הפרח, האפורות מסורות ומעטה פתוחה הדרך, את 40 הפרסות, הקובות מקרב הפרח.